סבבה, אוקיי, התחיל להקליט. טוב, אז כמו שאמרתי, אנחנו נעלה היום על התרגיל בית 3, שנתתי לכם לא מזמן. אם יש למישהו שאלה, אז שישאל. אתם שומעים אותי, כן? כי אף אחד לא מגיב לי כל כך. כן, לי שאלה. סגור. סגור, אז טל תשאלי. שאלה 2, בחלק 1 וחלק 2 יש שם סעיף בכל אחד שלא נזכורת עליו. אוקיי, אז שנייה, אוקיי. אז על מה אנחנו מדברים? איזה סעיף? בחלק 1 הסעיף C, וגם בחלק 2 סעיף C. סגור. אוקיי. סעיף C. למה זה לא מצייר? סעיף C, סבבה. את פשוט כאילו לא בטוחה לגבי תשובה, אם יש או אין. כן, אנחנו כאילו הגענו למסקנה שזה יכול להיות או שיש או שאין, רק לא היינו סגורות לגבי ה-E בעצם, כאילו איך באמת להמיר את זה. אוקיי, אז מה שיש לי להגיד, זה כאילו גם תקף לסעיף ב' בעיקרון. עברתי על זה גם על התרגול, אני לא יודע, כאילו היה איזשהו בלבול אז גם חשוב לי לעבור על זה עכשיו, כי גם דיברתי על זה עם קוגלר והוא הסתבך עם זה גם עד שהוא ענה לי, ועכשיו יש תשובה על זה. זה העובדה של ה-E, אוקיי? בגדול, אין דרך להסביר או להמיר את E מ-CTL ל-LTL, כאילו אין דבר כזה, אם יש לי EA, אין לי שום המרה של דבר כזה ל-LTL, סליחה, לא ל-CTL, ל-LTL, כי פשוט אין לנו איזשהו משהו ב-LTL שבאמת אומר לנו על ריצה אחת מתוך כל הריצות. תמיד כל מה שאנחנו אומרים ב-LTL הוא תקף להכל, לכל דבר שקיים, אוקיי? אז בגלל זה סעיף כאילו B ו-C, התשובה שלהם זה שאין להם משהו ב-LTL, ואני אסביר את זה, כאילו מבחינתכם, התשובה שאני מחפש זה כאילו פשוט אין איך להמיר E ל-LTL, אבל אני פשוט אפרט קצת יותר, כי שאלו אותי שאלה כזאת. למה אני לא יכול להגיד נניח not P until Q או משהו כזה, לא יכול להיות, כאילו זה ב-LTL, לא יכול להיות זה למשהו ב-CTL עם E, אם נניח E של not P until Q, משהו בסגנון הזה. אז העובדה היא שכשאני שם not ב-LTL, אז זה לא שאני לא מחפש שיהיה קיים מסלול שיקיים את השלילה של דבר כזה, אני אומר שכל המסלולים יקיימו את השלילה של הדבר הזה. אוקיי? זה אומר שכאילו, שכל המסלולים לא יקיימו את P until Q, כלומר יהיה not P לפני שהגיע Q. ופה אנחנו רק מחפשים כאילו מסלול שבו כאילו קיים הדבר הזה. שבו מתקיים not P until Q. ולכן הדברים האלה לא זהים, כי פשוט זה לא אותו דבר. תמיד מה שאני מנסה להסביר פה זה שכאילו שאם אנחנו נמצאים ב-LTL, תמיד, אם שמים not, זה לא אומר שאנחנו מחפשים משהו שקיים, אנחנו תמיד נגיד שזה נכון לכל הדברים. ולכן בגדול אין דרך לדבר על E ב-LTL. אז כתשובה לשאלה הזאת, אני פשוט אגידו שאין דרך לבטא E ב-LTL, כי LTL זה ביטויים שהם מתכוונים לכל המסלולים, ואין להם איזושהי התייחסות למסלול מסוים, וזה יספיק לי בתור תשובה. אפשר לשאול אותך על ה-C הזה, אבל דווקא זה כאילו, אם תפרש את זה, זה אומר כאילו שלכל מסלול, בכל שלב שלו, יש תת מסלול שיש בו, איך קוראים לזה? always P. אז כאילו אמרתי כן, eventually P. אז אמרתי שזה בעצם אין סוף לכל מסלול, בעצם יש לך אין סוף P'ים. שנייה, אתה אומר שבכל מסלול יש אין סוף P'ים? כן. כי אם אתה מסתכל בכל שלב, צריך להתקיים לך שיש לך מסלול שמקיים eventually P.
וזה לכל מסלול כאילו צריך להיות. אז בכל שלב צריך להיות לך את זה. לא, אבל נניח, אוקיי, נניח אני אומר, לדעתי זה לא שקול, כי זהו. קיים מסלול שהוא eventually P, זה אומר שיכול להיות רק מסלול אחד כזה, וכל השאר יכול להיות שהם לא. אבל אם אנחנו ב-LTL, אז כולם חייבים להיות eventually P. אם נניח זה מתפצל עכשיו לשלוש דברים, אז כאילו... אבל זה צריך להתקיים לכולם, כאילו. זהו, זה מה שאני... עכשיו, אם הוא מתפצל לך, יש לך עוד מסלול חדש, כאילו, אבל הוא גם מתחיל מההתחלה, אז הוא גם צריך להתקיים בשבילו. אתה רוצה להגיד כאילו שזה בעצם שווה ל-always eventually P, שזה שקול? כן. אני עברתי על זה בעצמי לפני, ואני קיבלתי שזה לא שקול. אני לא זוכר את ההוכחה שלי, אבל... אז בואו ננסה לעשות את זה שוב פעם. אוקיי, אנחנו ב-always eventually P, אנחנו אומרים שלא משנה איפה אנחנו נמצאים, תמיד אנחנו נראה איפשהו P. ופה אנחנו אומרים שלא משנה איפה אנחנו נמצאים, תמיד יהיה מסלול. אוקיי, אז בואו נגיד שיש לנו מסלול כזה, אוקיי? יש לנו not P, וכל היציאות ימינה, שמאלה, סליחה, זה not P. אוקיי? פה יש מסלול ארוך של not P. אז זה לא יכול להתקיים. אבל לכל אחד גם יש P שנייה, תן לי לסיים אולי, אני פשוט מנסה לחשוב, כי אני חושב שזו הדוגמה שלי, ולכל יציאה מימין יש איזושהי P אינסופי. ואז זה מתקיים עד אינסוף, וגם זה כאילו חוזר על עצמו עד אינסוף. ואז אני יכול להגיד שלא משנה איפה אני נמצא, קיים מסלול שבו eventually P, אבל לא כל המסלולים מקיימים את זה, כי אם אני ממשיך פשוט במסלול האינסופי הזה, אז לא מתקיים לי always eventually P. כן, אבל אם תסתכל על המסלול הזה, אז אין לך בשבילו תת מסלול שמקיים P. אתה מבין מה אני אומר? אין לך פיצול, כי הרי הוא צריך לקיים שלא קיים, exist, eventually P. אז זה לא מתקיים עבורו, אז ישר שללת אותו, לא יכול להיות לך מסלול כזה. אבל זה לדעתי פחות או יותר העניין של CTL, שבגלל שזה עץ, אני יכול להגיד שכאילו אם אני עוצר פה, בנקודה הזאת, אז יש לי תת מסלול לפה שמקיים את זה. אם אני עוצר פה בנקודה הזאת, אז יש לי תת מסלול פה, כאילו, ועד אינסוף, אז תמיד יהיה לי תת מסלול שאם אני חותך ימינה, זה יקיים את זה. אבל, אז כאילו, אני יכול להגיד שבכל מקום, לא משנה איפה אני אמצא, גם אם אני נמצא כאילו פה, אז יהיה לי חתיכה ימינה שאני מוצא את זה. אבל ב-LTL, אני יכול להגיד שאם אני פשוט תמיד ממשיך שמאלה, אז לא. אז כאילו, אז אני לא תמיד... אבל זה כאילו לא... זה לא מסלול תקף ב-C. אתה מבין מה אני אומר? כאילו, אם אתה אומר שאתה תמיד ממשיך שמאלה, אז זה לא מסלול שהוא תקף לך בעץ. מה שאני אומר זה שאם הייתי ב-LTL נניח, והייתי מסתכל על הנקודה הזאת, אז הייתי צריך שגם המסלול הזה וגם המסלול הזה יקיימו. אבל ב-CTL, בגלל שיש לי את ה-E הזה, אז העובדה שרק זה מתקיים זה סבבה, וזה לא מתקיים, נכון? זה לא נכון, אז כאילו זה גם סבבה, כי רק אנחנו מחפשים מסלול אחד. אבל ב-LTL אנחנו צריכים שגם הכיוון הזה יתקיים. ובגלל זה לא משנה אם אני נמצא פה, תמיד יהיה קיים חתיכה ימינה, כאילו חיתוך ימינה שיקיים, אבל שמאלה לא יקיים, ולכן זה כן סבבה, כי קיים מסלול, אבל זה לא סבבה, כי לא כל המסלולים יקיימים את זה. אם זה יותר סבבה. אפשר אז לקחת את זה בתור כלל, שכל CTL שיש E, בוודאות אין לו LTL, כאילו זה כלל? לדעתי כן, אלא אם כן, כאילו, אתה רואה שבאמת מתקיים איזשהו דריסה, כאילו, שנניח A, always P, וגם E, always P. אז כאילו, דיברתי על זה עם קוגלר גם, והוא הסכים איתי שכאילו, ש-E, אין דרך ממש לפתה את זה ב-LTL. אבל בגלל שכאילו זה וגם, אז כאילו זה דורס אותו, ולכן אפילו אפשר למחוק אותו, ואז כאילו A always P זה ממש שקול ל-always P. אבל לפני שאני עובר על זה, כאילו, אורן, כאילו, אם אתה לא מסכים איתי עדיין, כאילו, תגיד לי, ואולי אפשר גם לדבר על זה אחרי זה, אבל
אם אתה מסכים עכשיו אחרי ההסבר הזה, אז אני אשמח. אבל כאילו, רק מפריע לי משהו אחד, כאילו, המסלול הזה שעשית עכשיו של ה-Not P, אז הוא, כאילו, הוא תקף לך בעץ עצמו, שתיארת ב-C? כאילו, הרי בסופו של דבר גם לא צריך להיות איזה פיצול, או שזה פשוט אתה גורר כל הזמן שהוא פונה ימינה כזה. אני לא הבנתי כל כך את השאלה שלך. אתה אומר, אתה מדבר איתי האם זה תקף לביטוי הזה? כן, בדיוק, ל-C כאילו. כן, אז הוא נכון, המסלול הזה נכון, כי לא משנה איפה אני יוצר, קודם כל, אם אני הולך, אם באחד המקומות אני פונה ימינה, אז מן הסתם שכאילו, הכתוב שאני אומר A always, נכון? אז זה כאילו, אז זה כאילו אומר שכאילו, איפה שאני, באיזושהי נקודה שאני אמצא, אז תמיד, כאילו מעכשיו והלאה תמיד, לכל הפיצולים שלו, אוקיי, אז זאת אומרת שאם אני נמצא פה, אז לכל פיצול שלו, כלומר הפיצול הזה והפיצול הזה, אז לכל אחד מהם בנפרד, אוקיי, אני מסתכל עכשיו על הבא, קיים מסלול של eventually P. ובגלל שפה אני רק מחפש קיים, אז זה מספיק לי, אבל זה לא. כאילו אם היה לי כתוב פה A, אז הריצה הזאת לא הייתה מתקיימת. אבל אם היה כתוב לי A, אז הייתי ממש יכול להשוות את זה ל-always eventually P. הבנתי מה אתה אומר. כאילו, סבבה. סגור. רגע, אז תמיד אם יש A, אפשר פשוט להמיר את זה ל-LTL עם אותו ביטוי בלי ה-A, כי A זה כל המסלולים. זהו, אז זה גם כאילו מה שדיברתי עם קוגלר כדי לוודא שאני לא אומר לכם שטויות, כי זה היה באמת משהו מסבך, אבל לפי מה שיצא שדיברתי איתו, הוא אמר לי שכן. שבגדול, אלא אם כן יש איזשהו קאץ', בגדול, משהו ביטוי ב-LTL, פשוט כאילו בדרך כלל, פשוט מוסיפים לו A, ואז הוא הופך להיות CTL. דיברתי איתו, אגב, אם זה מעניין אתכם, אני דיברתי איתו על דבר הבא, שכאילו שיש איזשהו אי רציפות, אולי אפשר לקרוא לזה, בין השפות, שזה הדבר הבא נניח. אם יש לי not always P, זה בעצם, אם אני ב-LTL, אנחנו יודעים שזה אומר eventually not P, נכון? ואם אני נמצא ב-CTL ואני אומר not A always P, אז אנחנו יודעים שזה בעצם אומר קיים eventually not P. אם זה אתם מסכימים, נכון? כאילו זה מובן? כאילו אני שואל, לא אומר. not A הכוונה שלא בכל מסלול מתקיים always P? זהו, אז אם לא בכל מסלול מתקיים always P, אז קיים מסלול שבו מתקיים eventually not P. נכון? כי אם אנחנו אומרים ש-A always P, אז אנחנו רק מחפשים מסלול אחד, שבו מתישהו יש not P. כאילו אם במסלול הזה יש always P, אבל במסלול הזה יש not P, אז כאילו ביטלנו את הביטוי הזה. סבבה. אז כאילו שתי ביטויים נכונים, וגם נכון להגיד ש-always P בעצם שווה A always P, נכון? כי זה פשוט אותו דבר. אבל, אז מפה כאילו אפשר להסיק always not P, eventually not P שווה E eventually not P. אבל זה כאילו, אתם רואים שזה לא נכון, כן? גם כי אמרתי שאין דרך להמיר את זה, אבל גם כי זה אומר על כל המסלולים וזה אומר על מסלול יחיד. אז כאילו, מפה כאילו גם נובע הבלבול עם ה-E, שאנחנו מתבלבלים איתו. אז כאילו העליתי את זה לקוגלר גם, והוא אמר לי פשוט, כאילו הגענו למסקנה ביחד, שפשוט הנוט הזה והנוט הזה, זה משהו שהוא שונה בין השפות כנראה. זה כאילו, זה משהו שכדאי לחשוב עליו, כי התשובה שלו לא סיפקה אותי האמת, אבל לא מצאתי משהו באינטרנט או משהו שניסיתי לחפש, אבל פשוט שימו לב כאילו כאילו הגענו איכשהו למשוואה הזאת מכל מיני דברים שהם נכונים מראש, רק בזכות זה ששמנו נוט כלשהו. אז כאילו הנוט ב-CTL והנוט ב-LTL הם נוטים שמבטאים דברים שונים, נכון? כאילו הנוט הזה משאיר אותנו בכל המסלולים, והנוט הזה עובר אותנו מכל המסלולים למסלול יחיד. שזה כאילו, אז הנוט עשה בעצם פעולה שונה בכל שפה. אז זה משהו שכדאי לשים לב אליו, שלא ליפול בו אם אתם מנסים להוכיח איזה משהו. שלא לשים איזה נוטים מאחורה ב-CTL וב-LTL, ואז לצפות שיצא לכם ביטויים שקולים. רגע, אז אני רוצה לנסות לסכם את הכלל. אם יש לי ביטוי CTL,
שאי אפשר יותר לצמצם אותו, ויש לי שם E, בהכרח אין לו LTL. כן, מבחינתי כן. וזה מספיק הסבר בשבילי גם בשיעורי בית. אם אתם אומרים כאילו זה ביטוי מצומצם עם E, אז אין לו LTL. ואם אין לו E, אז בהכרח יש לו LTL? זה אולי קצת יותר מסובך, אבל קודם כל אני לא חושב שיביאו לכם שאלות כאלה, כי גם קוגלר בעצמו קצת, כאילו לקח לו זמן לענות לי וזה היה קצת מסובך, אבל בגדול, כאילו בתור כלל אצבע, בדרך כלל אם אתם רואים משהו כמו AO או A eventually או AG או משהו כזה, אז זה ממש שקול ל-O eventually ו-G. כאילו ה-A, אם זה ביטוי פשוט כמו זה, אז פשוט אפשר להתעלם מה-A. כי ב-LTI אנחנו תמיד מתייחסים לכל המסלולים, כן. אבל אם זה יהיה כזה ביטוי קצת יותר מסובך, כמו זה, כן, אז פשוט העובדה שיש E בדרך כלל תהיה מספקת לי כדי להגיד כאילו שאין ביטוי ב-LTL, והדוגמה שציירתי זה כאילו זה, למי שבאמת רוצה להבין למה זה לא נמצא ב-LTL, אז כאילו זה טוב בשבילו, כן, אבל בשבילי יספיק להגיד E הוא לא ב-LTL ואי אפשר להעלים אותו, אז כאילו אין את זה ב-LTL. הבנתי, תודה. לגבי המודל צ'קר, אז רק לבדוק, למה זה בעצם לא יהיה טוב לעשות not p until q? כאילו זה מכריח את המערכת שזה יקיים, לבדוק אם זה מקיים את ה-not p until q, ואז זה יביא לנו כן חישוב שקיים. אז זהו, אז זה בדיוק עוד, כאילו, משהו ששכחתי ותודה, שהזכרת את זה, אז את ה-E הזה, כמו שאמרתי שאין דרך לבטא את זה כאילו ב-LTL, אבל היא בעזרת המודל צ'קר, שזה כאילו ה-new SMV, new XMV, אז כן אפשר למצוא את זה, כאילו, אולי לא להוכיח, כאילו שזה סוג של להוכיח את זה, כי למצוא זה להוכיח בקיים, נכון? אז כמו שאמרנו לפני איזה 4 שיעורים, אם שמים את ה-not לפני P until Q, אז הוא בעצם ימצא לך מסלול שמקיים P until Q, ואז הוא יוכיח ש-P until Q, שקיים מסלול של P until Q, ולכן, כשאני שואל כאילו, איך תבדקו את זה בעזרת מודל צ'קר, התשובה היא פשוט כאילו לשים not לפני, ואז לראות האם הוא מחזיר לי מסלול, ואם הוא מחזיר מסלול, אז התשובה היא כאילו כמובן שכן, שזה נכון. וזה בעצם התשובה לשאלה. חשבתי אמרת משהו קודם שהוא פשוט לא שקול, אז חשבתי שזה לא נכון לעשות את זה. אז אתה יכול לחזור על מה שאמרת שלא שקול? כן, אז אין לו שקילות ב-LTL, ולכן כאילו בסוגריים הוספתי, אם לא קיים ביטוי שקול ב-LTL, נכון? אם ביטוי שקול ב-LTL does not exist, תסבירו למה, שזה כאילו, כמו שאמרתי, כי קיים, אי אפשר לתרגם אותו ל-LTL, ואז איך היית בודק את זה בכל מקרה אם היה לך מודל צ'קר? אז איך הייתי בודק את זה עם מודל צ'קר? הייתי שם not, ואז מחכה שהוא ייתן לי איזשהו מסלול, כי מודל צ'קר זה פשוט ה-new SMV, כן? שכאילו, זה לא בדיוק, כאילו, new SMV עובד כמו מודל צ'קר. הוא הגדיר לך מודל צ'קר בהרצאה. אז כאילו, בתור תשובה כאילו לשאלה זה, אם לא קיים ביטוי LTL שקול בגלל שיש את ה-E הזה, איך אפשר לבדוק אותו בכל מקרה? עם מודל צ'קר בעזרת not. זה לא אומר שקיים ביטוי LTL שקול, זה פשוט אומר שאיזשהו מכונה שבודקת ביטוי LTL יכולה בעצם בדרך עקיפה להביא לי תשובה האם זה true או false. נכון? כן, הבנתי, כן, טוב. וגם אותו הדבר באמת על C אמור לעבוד? כן, כאילו הייתי אומר שכן, פשוט לשים כאילו איזשהו always, ואז כאילו not eventually, ולעשות עם מודל צ'קר, אבל כאילו בגדול זה היה שאלה כללית גם, כאילו בהסבר של פשוט כאילו, אפשר לתת את התשובה ל-B ול-C, פשוט כאילו להגיד לשים not, ואז לשים במודל צ'קר והוא ייתן מסלול שקיים. אז כן. אוקיי, תודה. וגם על חלק 2 את C שם. כן. קצת סתרמן. אוקיי, אז C, למרות שהוא נראה מסובך, מה שרציתי פשוט להגיד, שהוא פשוט, די פשוט, כל מה שעושים זה לוקחים את כל ביטוי LTL שנמצא, ופשוט מוסיפים לפניו A, כאילו זה A, always, P גורר, A, O, סליחה. אוקיי, זה מה שרציתי לוודא באמת, אם אפשר פשוט להמיר את זה בצורה כזאת. כן.
אז זה כאילו התשובה בסופו של דבר. זה מה שעושים גם ב-A? מה? זה מה שעושים גם ב-A נגיד? כן, כן. אבל ב-B, אני לא יודע, כאילו, אם אתם הצלחתם אותו, כי אני רוצה לבדוק שהבנתם אותו טוב דווקא. מה עניתם על B? האמת אמרתי שאין לו, אבל לא הצלחתי להסביר איך אני מוכיח שאין לו, כאילו, זה הייתה הבעיה. אז זהו, זו השאלה, הייתי אומר, היותר קשה בכל התרגיל הזה. אני אתן לכם את הדוגמה של למה אין לו. אז ככה, אז כמו שהיה קודם, יש לנו איזה מאוד דומה של P, סליחה, not P, אוקיי, וזה ממשיך עד אינסוף, וימינה חותך ל-P, סליחה. כן, נראה לי שזה... עשיתי את זה לפני רגע, אז קיצור, והוא יחזור על עצמו, והוא P והוא יחזור על עצמו, אז ככה, כן, אז כמו שאתם רואים, כמו שהסברתי קודם, בעץ הזה, אם אנחנו נמצאים באיזושהי נקודה כזאת, כאילו, מה הייתי רוצה להגיד, נכון? כי בגלל שאנחנו אומרים שכל דבר ב-LTL עוברים ל-CTL ב-A, אז הייתם אומרים שנניח שזה שקול לזה. נכון? ל-A, A, P. אבל אני מראה שכאילו במכונה הזאת, הדבר הזה שקול, והדבר הזה כאילו מתקיים, והדבר הזה לא מתקיים, ולכן הם לא שקולים, ואז כאילו ואז בעזרת זה אפשר להגיד שאין לו שקול ב-LTL. אז למה זה נכון? כי... סליחה, הבנתי איפה הטעות שלי. זה לא בדיוק אחד לאחד. זה קצת שונה. פה יש not P, ואז פה יש P. אוקיי? אז מה שקורה זה הדבר הבא. eventually always P הוא נכון, כי בכל נקודה, אם אני נמצא פה, או שאני ממשיך ימינה, שמאלה, ויש לי תמיד P'ים, ואז כאילו eventually always P כבר מתקיים, או שאני הולך ימינה, ואז יש לי not P, ואז יש לי P, ואז יש לי אינסוף P'ים. אבל לא לכל המסלולים מתקיים, נניח למסלול הזה, אני לא יכול להגיע למצב, נניח אם אני נמצא פה, אז כל מצב שאני אעצור בו על הצד השמאלי, תמיד במסלול הימני שלו יהיה not P בהתחלה. למרות שבהמשך הוא יהפוך להיות P אינסופי, יהיה לו not P בהתחלה, ולכן A always P לא יתקיים, וכאילו, ואז זה מבטל את הביטוי הזה. אתה יכול לחזור על ההסבר? של הצד הראשון קודם. קודם כל זה ברור למה זה נכון, כן? כי לא משנה איפה אני נמצא, תמיד יש לי איזשהו, תמיד כאילו, קודם כל, eventually always P זה תמיד כאילו זה מתייחס לפה, כן? אז כאילו אם אני מסתכל מפה, אז אם אני ממשיך לפה, אז אני מגיע לנקודה של always P, ואם אני עושה איזשהו מסלול של שמאלה ואז ימינה, אז גם אני אגיע לנקודה הזאת של always P, ואם אני עושה מסלול של תמיד שמאלה, אז יהיה לי always P. אז זה נכון. לגבי החלק השני, החלק הימני, למה הוא לא נכון, זה ככה. אני אומר פה, שבכל המסלולים, מתישהו, כאילו אם אני מסתכל פה על כל מסלול, מתישהו, יש נקודה שבכל מסלול שאני אקח, אז לא משנה איפה אני אעצור, אם אני אעצור פה, אם אני אעצור פה, אם אני אעצור פה, אז ההמשך שלו יהיה, כל המסלולים שיוצאים ממנו יקיימו always P. אז זה לא נכון, למה? כי אם אני בוחר מסלול, שכאילו שאני יוצר נניח פה, אז לא כל המסלולים שלו מקיימים always P, כי פה יש לו not P. פה יש לו not P. אז למה אתה בוחר אותו? כאילו, אז הייתי בוחר את ה-not P. כי אני צריך שזה יתקיים לכולם. כי הוא צריך להתקיים לכולם. אז כאילו הוא חייב להתקיים גם לו וגם לו וגם פה וגם פה, כאילו הוא חייב להתקיים בכל אחד. איפה אתה אומר נגיד שזה לא מתקיים? באיזה קודקוד? בקודקוד הזה. למה? כי אם בקודקוד הזה לא קיים, לא כל המסלולים שלו מקיימים always P. זאת אומרת, למרות שכאילו אם הוא יחתוך שמאלה וימשיך שמאלה, יהיה לו always P, הוא צריך שיתקיים גם לחתיכה הזאת וגם לחתיכה הזאת. ואם הוא יחתוך ימינה, יהיה לו not P, ואז זה מקיים את זה. יש אבל פיינלי. אז הפיינלי הוא כאילו מתייחס לנקודה הזאת,
אפשר להגיד. נכון. אז יש, פיינלי, שהמסלול יקבל תמיד P. אז כאילו הפיינלי מכסה את ה-not P באמצע, כי כאילו בסוף הוא כן מגיע לתמיד P. אולי אז, סליחה. לא. תגיד עוד פעם את השאלה שלך. אני אומר, אמרת שבקודקוד הזה, איפה שהצבעת, זה לא מתקיים, אבל אם אני מסתכל על מה שאומר, זה אומר שלקודקוד הזה הספציפית, בכל המסלולים שלו, בסופו של דבר, יתקיים לו לכל המסלולים עבור איזה קודקוד מסוים, שיהיה תמיד Q, יהיה תמיד P. אז בסופו של דבר הוא יגיע ל-P משתי הצדדים, ותמיד הוא יתקיים לא. אבל אני אומר, כשאני אומר A eventually P, אני אומר שלכל מסלול, אם אני מסתכל מפה, לא משנה לאן אני אלך, אוקיי, אז כאילו אני אומר שלכל צד שאני אחתוך בו, קיים איזושהי נקודה שמתקיים ממנה, שמכל הנחתכים ממנו, יהיה לי always eventually P. אז... מכל הנחתכים ממנו יהיה לך always P. always P, כן. אז כאילו... אז זה לכל המסלולים, כלומר, גם אם אני בוחר מסלול שהוא כאילו כזה. זה למה זה אומר לכל המסלולים. אז אם אני בוחר מסלול שהוא רץ תמיד על האינסוף הזה, מפה עד אינסוף ככה, אז חייב להיות שבמסלול הזה, אני אמצא נקודה אחת, כאילו כי זה איבנט שלי, אני אמצא נקודה אחת שממנה מתקיים A always P. אבל אני הוכחתי שבגלל, כאילו, לא הוכחתי, אבל בגלל איך שהגדרנו את הדבר הזה, במסלול הזה, לא משנה איפה אני אעצור, תמיד יהיה לו מימינה not P. אתה מבין? כי כשאני אומר לכל המסלולים, אני אומר כאילו שאני בוחר איזשהו מסלול, ואז אני צריך במסלול הזה לבחור איזושהי נקודה, כי זה איבנט שלי, אז צריך רק לבחור נקודה. אז אני צריך לבחור איזושהי נקודה שמתקיים בה A always P. אבל לא משנה איזה נקודה אני אבחר, A always P לא יתקיים, כי לכל נקודה יש פה not P ויש פה not P. אני יודע שזה טיפה מסובך, אבל כאילו... אז אתה אומר שזה לא מתקיים לקודקוד? זה לא מתקיים, בגלל ש-A always P לא מתקיים באף קודקוד במסלול הזה, אז A eventually על הקודקוד הזה לא מתקיים. למה? בגלל שאם אני אומר A, אני אומר כל מסלול, נכון? זה גם כולל מסלולים כאלה, וזה כולל מסלול כזה, וזה כולל את כל המסלולים. אז אני מסתכל על המסלול, אני עשיתי פה בלגן, אני מצטער. אני מדבר על המסלול הזה, אוקיי? אני בוחר מסלול שהוא תמיד שמאלה, אוקיי? אם נניח יש לנו איזושהי מערכת כזאת, אז תמיד אני בוחר את המעבר הזה, נניח, ספציפית, שכאילו גורם לי להיות על המסלול של העץ, שהוא תמיד הולך שמאלה, אוקיי? בתור ה-A הראשון. ואז כי... למה אני בוחר את זה? כי אני אומר A, אוקיי? אז זה אומר שעל כל המסלולים שקיימים, זה צריך להתקיים. אז בוודאות שאם אני בוחר מסלול, אז הוא גם צריך להתקיים עליו, הביטוי הבא. אוקיי? אוקיי. אז אני בוחר את המסלול הזה, ואז מה שאני צריך שיתקיים זה ש-eventually, A always P. אז אני חייב לבחור איזושהי נקודה מתוך כל המסלול הזה, שמתקיים בה A always P. והעובדה היא שבכל המסלול הזה לא קיים נקודה כזאת. למה לא קיים נקודה כזאת? כי תמיד לכל נקודה במסלול הזה, אם אתה חותך ימינה, תקבל not P. כן, אני חושב שהבנתי. תודה. עדן, אבל זה לא בעייתי מה שאתה עושה, אתה משווה את זה לנוסחה ספציפית, אתה אומר שהיא השקולה, אבל הוכחת שאוקיי, לנוסחה הזאת זה לא מתקיים, אבל יכול להיות שיש נוסחה אחרת שהיא שקולה ל-LTL הזה. אתה מבין מה אני אומר? אני מבין מה אתה אומר, כן. יכול להיות שפשוט הבעיה היא באיך שניסחתי את השאלה. והיה עדיף שהייתי אומר נניח תוכיחו נגיד ששתי הביטויים האלה לא שווים, אוקיי? אני יכול לשנות את זה, כי אני אתן לכם בכל מקרה הערכה, אז כאילו אני תודיעו אולי לחברים שלכם, אבל בסופו של דבר אני מבין מה אתה אומר, אבל שעברתי על זה עם קוגלר, הוא אמר שזה מספיק להוכחה.
כי מה שאנחנו אומרים זה שכאילו השיטה של להפוך LTL ל-CTL זה פשוט להוסיף A לפני כל דבר. ואז כאילו אם זה לא עובד, כי אנחנו רואים שהם לא באמת שקולים, אז אפשר להגיד שאין לו ביטוי שקול ב-CTL. אז כאילו מספיק לך. כאילו אני יכול כאילו נניח להגיד שזה השיטה שלנו להפוך כן. LTL ל-CTL ולהפריך פשוט. כן. אני נראה לי אשאיר אבל את השאלה ככה, פשוט. וכאילו אם שואלים, אם מישהו מסתבך עם זה כי הוא לא הגיע לתרגול, הוא לא ראה, אז פשוט תכתבו אפילו בקבוצה או משהו כזה, שזה השיטה שאני מכוון אליה. אני כאילו גם יודע שזאת שאלה קשה, כאילו, כי היא קשה. אבל סתם, פשוט כי זה גם הביטוי LTL היחיד שאני מכיר שלא קיים ב-CTL, אז לא היה לי משהו אחר יותר קל להכניס. כי באמת כמעט כל ביטוי, כאילו גם ביטוי מסובך כזה, בסופו של דבר פשוט תוסיפו A לפני כל דבר, וקיבלתם CTL. מאוד קשה למצוא ביטוי שנמצא ב-LTL ולא ב-CTL, אז מצטער שזה יצא משהו קשה, אבל זה כל מה שהיה. כאילו, ואתה מוסיף A, אבל אתה צריך גם לבדוק שזה מתקיים, נכון? אחרי שעשית. כן. מבחינתי, כאילו, תגידו שבדקתם שזה יוצא אותו דבר, שאין איזשהו משהו שגורם לזה לא להיות אותו דבר, וזה סבבה. כי כאילו פה, אם תבנו את הדבר של C עם A לפניו, אתם תראו שזה באמת יוצא כאילו, מאוד פשוט לראות בעין, שזה כאילו יוצא אחד לאחד אותו דבר. שזה יוצא כאילו אותו ביטוי. אם אתם זוכרים, זה אומר שבין כל שני P חייב להופיע לפחות Q1. זה הביטוי הזה. אז אתם תראו שאם תבנו את זה ב-CTL עם A, אז אתם תראו שיהיה לכם עץ כזה, שאם יהיה לכם פה P, אז בין ה-P הזה לכל P קיים אחר שנמצא פה, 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 יופיע לכם Q בדרך. לפחות אחד. ואז כאילו, ואתם רואים שזה יוצא כאילו שקול באותו דבר, ברעיון, אז כאילו זה מספיק לי. עוד שאלה רגע לגבי באמת C הזה. צריך לשים A או E לפני כל ביטוי של LTL, אבל כן. נגיד שכתבנו, אז היה נגיד A ואז P גורר Q. אז נגיד פה, אני צריכה לשים A לפני ה-always וגם A לפני הסוגריים של ה-P גורר נגיד? כאילו את אומרת לשים A פה ואז מה? אני לא בטוחה איפה צריך לשים את ה-A, כי לפעמים נגיד שהיה גורר או אנטיל, שמנו לפני הסוגריים, ולפעמים לא, סתם לא, כדי להבהיר. אז ככה, כן. אז העובדה היא שתמיד הם באים בצמדים, נכון? אז אם יש לך always או next, אז את פשוט שמה ממש ישירות לפני A, אוקיי? אם יש לך until, בגלל שאנטיל הוא ביטוי כאילו עם שתי אופרנדים, אז את צריכה לשים את ה-A לפני הסוגריים של האנטיל. ופשוט גורר הוא לא ביטוי LTL, אז לא רק שאין טעם, אי אפשר לשים פה A או E, נכון? כי אנחנו צריכים שתמיד A, כאילו אחרי A או E, יבוא איזה ביטוי LTL. וכאילו בגלל שגורר זה לא ביטוי LTL, אז אי אפשר לשים פה A או E. אז השיטה זה פשוט כאילו אם יש לך always, next או eventually, אז את פשוט שמה את ה-A ישירות לפניו, ואם יש לך until או weak until, אז את שמה A, P until Q. אוקיי, הבנתי. וזהו. ועוד שאלה קטנה לגבי הקוד שהיה צריך לכתוב, כדי לבדוק את הביטויים של ה-CTL. זה? כן, ב-B. חיפשנו במדריכים באמת, באחד מהם לא ממש מצאנו, ובשני ראינו שאפשר לכתוב ממש את המילים justice ו-compassion. כן, זה מה שהתכוונתי. כן, כי זה עשה לנו פשוט הזרה כשהרצנו את זה. לא, זה אמור להיות בסדר. אני השתמשתי בזה שנה שעברה, אני חושב, וזה עבד לי בסדר. זה פשוט רושם הזרה, שזה המילה compassion, לא בטוח שהיא יודעת להוציא ביטויים נכון ל-CTL, במקרה זה כן יצאנו נכון, אבל זה פשוט רשם את ההזרה הזאת. אוקיי, אז אם זה עובד, אז זה בסדר, אם כל עוד אם זה רק הזרה וזה עובד, אז אני בסדר עם זה. לא, כי אצלי כאילו זה עבד, אז קיוויתי שלא יהיה עם זה בעיות, גם בגלל זה נתתי לכם לבדוק את זה בזה, כי חשבתי שזה לא עושה בעיות, אבל אם זה עושה בעיות, אם זה מוציא תשובות לא נכונות, אז פשוט תעזבו את הסעיף הזה מבחינתי, אבל אם זה עדיין מוציא תשובות נכונות וזה רק הערה של הזרה, אז כאילו, אז זה סבבה, כאילו הכל טוב.
כי ראינו גם בתרגול 2 לדעתי, שכתבת ממש fairness. זה בודק רק justice, ניסינו פשוט להפוך את ה-fairness איכשהו, לכתוב שם את ה-compassion וזה לא קיבל את זה. לא, ה-fairness זה לא טוב, כאילו זה לא משהו שצריך להשתמש בו, בעיקרון. ה-justice וה-compassion אמור להיות כאילו מה שצריך. אוקיי, תודה. כן. אגב, כאילו, אני לא יודע אם שמתם לב, אבל זה ממש כאילו אותו דבר כאילו, רציתי שיהיה לכם קל, אז פשוט שמתי לכם ממש את ה-FDS מהתרגיל הראשון, כאילו, אז פשוט לעשות העתק הדבק ולהוסיף justice ו-compassion. זה היה הכוונה שלי. כן, לקחנו את הקוד משם בסוף. מעולה. עוד שאלות, משהו על השאלה הזאת? יש לי שאלה. כן, בשאלה 6 באמת צריך להראות את כל הדרך, כי זה קצת הרבה לצייר. כן, אני יודע, אני הצטערתי על זה, שכאילו ראיתי את זה והיה לי קשה כאילו לתת לכם תרגיל שהוא כזה מעיק. פשוט כאילו, המטרה של זה, כאילו גם לי היה את התרגיל הזה שעשיתי קורס פשוט, והמטרה של זה בסופו של דבר פשוט לתרגל ממש את הבנייה, כאילו, את הרידוס, כאילו להתחיל מעץ גדול וארוך, ולעשות איזשהו צמצום עד שמגיעים לקטן. עכשיו, אם אין לכם כוח לעשות כל שלב כאילו ממש אחד אחרי השני, כאילו ממש כל שלב, זה בסדר. פשוט אם אתם עושים נגיד כמה שלבים ברצף, אז תגידו לי שתעשיתם גם את זה וגם את זה, נגיד. גם חיברתם את כל האחדות והאפסים, וגם צמצמתם נגיד את כל הקווים הישרים ממנו, ואת כל הקווים הישרים ממנו, מה שזה לא יהיה. אפשר כאילו לעשות כמה שלבים בבת אחת, אם זה מקל על הזמן, זה בסדר. פשוט להסביר לי שעשיתם יותר משלב אחד. אבל אני כן רוצה שתכתבו נגיד את העץ הראשוני, למרות שהוא מאוד גדול בסעיף ב', אני יודע. לכתוב לפחות את העץ הראשוני, ואז כאילו ממנו אפשר אפילו לדלג לסופי, עם כל הקפיצות עם קלות. ואני אבין אותם כאילו. אם אתם חושבים שאני אבין מאוד מה עשיתם בקפיצה אחת או בשתי קפיצות, אז זה בסדר. סבבה, אז רק תתכונן שזה יהיה מכוער. כן, זה ענקי. זה מזעזע. אני יודע, כן, זה 6, אני יודע, זה מלא, זה יוצא כאילו... זה יצא 2 עמודים וחצי כזה. כן. לא, כאילו קצת... אני זוכר גם שנתנו לי את התרגיל הזה, זה היה נורא. אתם כבר כתבתם את זה? אני כן. כן. אני לא. כאילו, לא נעים לי ממי שכבר כתב את זה, להוריד את זה. זה פשוט הרוב. כן, אני יודע. אני עכשיו חושב באמת על להוריד את זה, כי לא הבנתי, כאילו, בהתחלה אני זוכר שזה היה ארוך, והתעצבנתי שנתנו לי את התרגיל הזה, ואז כאילו פשוט העתקתי את זה ושכחתי מזה. ואז שעברתי על זה לפני התרגול, כן, אולי ניתן את זה בונוס פשוט למי שעשה את זה וזהו. כי זה באמת הרבה עבודה. סבבה, אין לי בעיה לתת את זה כבונוס. כאילו, כי באמת כזה לפני התרגול הסתכלתי על זה, ואז נזכרתי כמה זה גרם לי לסבל, החלק הזה, וקצת לא נעים. אז כן, אני אתן את זה כבונוס, סבבה. אבל מי לא את כל הסעיף כבונוס, כן? מי שנותן לי רק את העץ הסופי, אז כאילו יקבל את הנקודות, מי שעשה גם את העץ הראשוני וגם את הסופי, אז כאילו יהיה לו בונוס. כי העץ הסופי הוא לא כזה נוראי. עוד שאלה רגע לגבי ה-F-set, שאלה כללית. יש איזה סדר כאילו שבודקים את כל התנאים, את ה-F1 עד F4. אפשר להוריד, נגיד אם שני קודקודים לא עומדים בתנאי כלשהו, אפשר להוריד את שניהם באותו סבב? כן, כאילו, מבחינתי כן. אם נגיד אנחנו רואים אם אתה רואה שכאילו זה יורד בגלל אין איך להגיע אליו, וזה יורד בגלל שהוא לא מקיים את הקומפשן, אז תגידי לי ששתיהם ירדו באותו סיבוב, הוא בגלל הסיבה הראשונה 1 והוא בגלל סיבה 2, וזה בסדר גם. לא, אז התכוונתי דווקא, אם נגיד, בגלל הקומפשן, באותו סיבוב, שני קודקודים לא עומדים בתנאי של הקומפשן. את אומרת שכאילו, אם אני מוריד את זה, אז הוא גורם להוריד את זה, או שאם בגלל הקומפשן זה וזה יורדים? כן, אפשר לשנייה, שהורדת נגיד צומת אחד, ואז בסבב הבא, בגלל הקומפשן, גם 5 וגם 4 אמורים לרדת. אז כן, אבל נגיד, אם בגלל הקומפשן זה יורד, ואז עוד פעם בגלל ג'סטיס זה יורד נגיד, אז אני רוצה שזה יהיה בשלבים הפוכים, כי רק בגלל שהוא ירד, הוא ירד.
אוקיי, אז זה סבבה. אבל אם זה 2 שיורדים בגלל סיבות אחרות, ולא בגלל שאחד גורם לשני לרדת, אז אפשר באותה סיבה. כאילו בציורים, זה בסדר מבחינתי. זה בסדר פשוט לשמור על סדר, כאילו לא לבצע, כאילו פעם אחת לבדוק justice, compassion, כאילו כל עוד אני עושה את זה בשלבים. כאילו לא עשיתי... אני לא בטוח שהבנתי את השאלה. הרי כאילו יש את 4 שלבים, אז כאילו כל פעם הורדתי לפי שלב שראיתי לנכון. כי ראיתי שנניח לא מתקיים ה-justice, אז הורדתי לפי. כאילו עשית כאילו, פעם אחת הורדת לפי, התחלת לפי F4, ואז עשית F2 נגיד, לא לפי F1, אז כן. לא לפי כאילו סדר של לבדוק ישיג, כאילו ראיתי מה מתקיים באותו רגע, וכתבתי פשוט, זה לא מתקיים בגלל זה. זה סבבה, כן. זה עוד משהו. עוד משהו שרציתי באמת, שזה כאילו בערך אותו הדבר, של אם עכשיו נגיד עברתי עליהם ונגיד הנה 2 הוא לא ישיג, הורדתי אותו, אני צריכה להתחיל לבדוק מחדש את התנאים או שזה לא משנה בעצם, אחרי שהורדתי צומת, האם אני צריכה להתחיל מחדש לבדוק או אני חייבת להמשיך מאיפה שעצרתי? כאילו, האלגוריתם הרשמי הוא כן, תמיד כאילו, ברגע שעושים, מורידים איזה משהו, אז כאילו מתחילים מההתחלה, אבל אני לא מצפה מכם שתגידו לי, F1, אז צריך להוריד אותו, ואז אוקיי, מתחילים מההתחלה, F1, הפעם לא יוריד כלום, F2 צריך להוריד אותו, אוקיי, אז עכשיו מההתחלה, F1 לא מורידים כלום, F2, כאילו, אני לא באמת מצפה שתכתבו לי 1-1, אני לא רוצה שתחפרו לי, כן? אני פשוט מצפה שתדעו מה... רשמנו מה התנאי שלא מתקיים פשוט, אבל השאלה אם באמת, אחרי שמוחקים, להתחיל מההתחלה את הבדיקה. תמיד כאילו צריך לבדוק את כל התנאים אחרי מחיקה, כן? כי לפעמים מחיקה גורמת לתנאי כאילו, אם נגיד, כאילו זה בעצם הסעיף C, נכון? שכאילו בגלל שאני מחקתי את זה, אז כאילו קורה איזה דבר שזה נמחק וזה נמחק וזה, כאילו, ואז, אז כן, כאילו תמיד אחרי מחיקה צריך לבדוק את 4 התנאים, אבל לא צריך לכתוב לי את זה, כן? אתם יכולים כן, כאילו... לא לכתוב, פשוט בכלל לבדוק. כן, זה כן. תודה. סבבה. יש לי שאלה לגבי ההגדרה. ב-F-set אמרת שבשביל לבדוק את ה-justice, סתם דוגמה, אז צריך שלכל קודקוד בקבוצה יהיה מסלול שעובר רק בקודקודי הקבוצה, עד שהוא מגיע למצב שמקיים את ה-justice, נכון? נכון. אז רק משהו קטן בהגדרה, אם גם המצב הסופי שאמור לקיים את ה-justice, אם הוא גם צריך להיות בקבוצה. אתה מבין מה אני שואל? מה זאת אומרת? אמרת שצריך שיהיה מסלול מקודקוד שעובר בקודקודי הקבוצה, עד שהוא מגיע למצב שמקיים את ה-justice. נכון. אז המצב הזה שמקיים את ה-justice, הוא גם חייב להיות כלול בקבוצה? כן. כאילו, אם נניח, בוא נעשה איזה משהו חדש, לא חדש לגמרי, אבל נניח, כאילו, החץ הזה לא קיים. לא, זה לא בדיוק דוגמה טובה, איך אני אדגים את זה. אבל התשובה בכללי היא כן. אם נניח יש חץ ממנו לאיזשהו ריבוע אחר שלא נמצא בקבוצה, לא, עזוב, כי הוא כן מקיים את ה-justice, אז נעשה את זה על -1. אם יש חץ ממנו לנניח לריבוע של x שווה 7, אוקיי, או משהו כזה, ובגלל שהוא לא נמצא בקבוצה, אז זה לא מספיק לו. הוא צריך חץ למשהו אחר, וכאילו יש לו לפה, כן? אז זה לא מספיק. הוא חייב להגיע ב-justice לפי התנאים שלנו, חייב להיות לו מעבר למצב שמקיים את ה-justice, וגם נמצא בתוך ה-S שלנו שאנחנו מסתכלים עליו כרגע. אוקיי, זה מה שרציתי לוודא. תודה. סגור. עוד שאלות? על 5 אולי? כאילו, מבחינתי בראש שלי הוא היה קל, אבל זה רק היה לי כאילו את התשובה בראש כשכתבתי את השאלה. אם יש מישהו שלקח לו הרבה זמן, הוא יסתבך עם זה, כאילו. השתמשתי ב4 בשביל... כן, אחרי שמוחקים שם, זה בדיוק יצאת הדוגמה שעובדת עם זה. אז סבבה, זה גם זאת. כאילו, הדוגמה שלי הייתה אפילו גם, כאילו, פשוטה. לא משנה, אז אם זה עובד, לא שמתי לב לזה, אבל זה גם בסדר. כאילו, קיבלתם הפרחה, כן? כן, הפרחה. כן. סגור. אז אם זה עובד, זה גם טוב. סתם שאלו אותי משהו בקטנה במייל, על זה אני זוכר. הכוונה שלי לזה, נראה לי גם כבר עניתי במייל, אבל אם זה לא ברור למישהו אחר, זה כאילו, אם יש לי נגיד עץ של BF, אוקיי? אז אני יכול לסמן אותו ככה כ-BF, קו ישר 1, קו מקווקו 0, אז
וכאילו אותו דבר ל-BG, אז מה שאני מתכוון זה שכאילו, אם אני רוצה שתתארו לי אותו, זה יכול מאוד להיות פשוט ככה, BF, קו ישר BG, קו ישר 1, ואז קו מקווקו, קו מקווקו, 0. כאילו, זה מספיק תיאור בשבילי. אתם יכולים גם לכתוב את זה במילים מבחינתי, אבל זה תיאור מספיק טוב בשבילי, אם מישהו עשה את זה בצורה הזאת. כי גם ראיתי מישהו שהגיש לי ועשה את זה ככה. סתם כדי שיהיה ברור. כדי להקל אולי עוד מישהו שעוד לא עשה את השאלה הזאת או משהו כזה. וזהו נראה לי. יש לי רק שאלה, כמה זמן לקח לכם לעשות את זה? כי מבחינתי אני חשבתי שזה יהיה כאילו תרגיל יחסית פשוט שלא לוקח הרבה זמן. המון, אבל רק בגלל העץ, כאילו. זהו, כן, רק בגלל שני עצים האלה הם גמרו אותי, באמת, זה היה ארוך. זה כאילו, 2? לא. לצייר את העצים. כן, לא, אוקיי. כי מחשבתית אני חשבתי שזה קל, זהו, כי שכחתי באמת מכל העבודה השחורה. זהו, זה הבעיה. זה לקח אבל כאילו המון לכתוב, או המון כאילו אכל את הזמן. כל פעם לא תכננתי. דבר. כל פעם לא תכננתי טוב לעשות את העץ, נגמר לי המקום בדף. הייתי צריך למחוק, להתחיל שוב מחדש. זה כאילו יותר הקטע של להבין איך לתכנן נכון את הציור. אז אבל נגיד, קודם כל... חוץ משאלה 2 זה סבבה. אז זהו, כי... אני מצטער, כי זה גם, כאילו, פעם ראשונה שאני עושה את הקורס הזה, אני אמרתי את זה כבר כמה פעמים, אז כאילו, מצטער שזה יצא עליכם קצת ניסיוני, אבל לא התכוונתי לתת לכם תרגיל שיוכל לכם את הזמן בצורה של העבודה השחורה, כאילו, לא יודע אם אני אתרגל את זה שנה הבאה, כנראה שלא, אבל אני אנסה לוודא שזה לא יקרה שוב. אז קודם כל, סליחה על הקושי. אבל סבבה, כאילו, אתם חושבים שצריך להוסיף עוד זמן להגשה מבחינת מה שיש כרגע? בגלל האורך הזמן של הכתיבה? לא נראה שזה לוקח ממש כל כך הרבה זמן, אבל אולי, אם עשית את זה עד יום שבת לדעתי זה מספיק, אם תעלה את התרגול ונוכל כזה לתקן בהתאם להערות. סבבה, אם אתם צריכים עוד איזה יום-יומיים, אז זה בסדר, כי כאילו, באמת היום, כאילו, שעברתי התרגיל לפני התרגול, נפלה עליי הבנה שבאמת זה הרבה כתיבה, כי נזכרתי באמת בכמה זה היה. אז אם אתם צריכים עוד איזה יום-יומיים, אני יכול להוסיף. מישהי אמרה אולי שלשנה ג' יש להם איזה בוחן מחר או משהו, אז אולי נכתוב בקבוצה ונראה אם הם ירצו. בוא נגיד ככה, להוסיף תמיד טוב, אני לא חושב שמישהו יתנגד. כן, לא יתנגדו. אז סבבה, אז אני כנראה אעריך את זה בכמה ימים, זה בסדר. כללי כאילו זה היה תרגיל סבבה, כאילו, חוץ מהכתיבה של העץ, רק 2 היה קשה כאילו של להבין מה קורה, אבל... מחשבתית הוא לא היה קשה, נכון? הוא היה... התרגילים כאילו היו ברמה שאתם צריכים לעשות יחסית בקלות לעלות על השובות שלהם. כן, זה היה סבבה. כן, זה היה סבבה. התרגיל הזה אפשר להגיד שגם זה שאלות ברמת מבחן כאילו, פחות או יותר? חלקם הייתי אומר שכן, נניח שאלה מהסוג הזה, זה לא שאלה כאילו שאני המצאתי ממש, כאילו אני המצאתי את הנתונים שלהם, אבל הרעיון של השאלה זה שאלה לדעתי שהיה במבחן, ואותו דבר לדעתי זה, כי זה גם שאלות שלקחתי משנים קודמות וקצת כאילו שיניתי אותן, ואולי גם ה-BDD הזה, זה אני המצאתי לגמרי, זה לא, אבל קוגלר אהב את השאלה, הוא אמר לי, אז יכול להיות שהוא ישקול את זה. אבל כן, פחות או יותר, אני יכול להגיד לכם גם שנגיד, השאלה הזאת, נגיד, ב-LTL, מה שהיה בתרגיל הראשון, זה יכול להיות שאלה במבחן. אצלי במבחן זה השאלה, וממש כאילו כמעט כל שנה יש במבחן שאלה של תתארו ביטוי LTL כזה, ותתארו ביטוי LTL כזה, ובמיוחד האחד של בין שני P יש לפחות שני Q, וזה מופיע לפחות יותר מפעם אחת, אני חושב, במבחנים. אז זה כאילו כן מהחומר של מבחנים גם. שאלה 2 קצת פחות, אבל הוא יכול להפתיע אם הוא ירצה. וספציפית, אם כבר אנחנו מדברים על מבחן, שנה שעברה הוא החליט שפתאום הוא רוצה להוסיף הוכחה מהרצאה, משהו שלא היה, נגיד, בשנים קודמות. אז שימו לב גם לזה, סבבה, שכאילו, שאולי הוא ישים לכם עוד פעם איזושהי
הוכחה מהרצאה, נגיד, אצלנו הכניס את ההוכחה של זה, של מציאת אפסט, של האלגוריתם של מציאת אפסט, הוא אמר לנו להוכיח את כל 4 המשפטים שמוכיחים את זה או משהו כזה. אז אם אתם כבר מדברים על מבחן, אז כאילו שתהיו סגורים על זה, שגם אולי על ההרצאות כאילו צריך להיות סגורים, ולא רק על התרגילי בית והתרגולים. והוא אומר משפטים לפני זה, הוא אומר משפטים לפני זה שיכול להיות שיהיה, או ש... לא יודעת את הכל. לא, הוא לא אמר על זה כלום, זה היה מאוד, כאילו זה היה הקטע המפתיע, כי כל המבחנים של שנים קודמות היו כאילו מאוד טכניים, ומאוד כזה בשיעורי בית וכאלה, ואז פתאום הוא בא לנו על איזו הוכחה. וזה היה טיפה מפתיע, והוא לא אמר על זה כלום. אני לא יודע אם לכם הוא יגיד על זה משהו, אבל לנו הוא לא אמר על זה כלום. ועוד משהו, בגדול, המבחן של שנה שעברה, לדעתי הוא היה מהמבחנים היותר קשים, שהוא עשה בשנים האחרונות. כאילו, לא בגלל שאני עשיתי אותו, כן? אבל הוא היה פשוט קצת יותר קשה. היה בו גם איזושהי שאלת שחמט שהייתה קצת, כאילו, יותר, אפשר להגיד, מחשבתית ממבחנים קודמים. היה לו איזו שאלה עם, כאילו, עם סוסי, עם פרשים, וזה שצריך, כאילו, יש פרש לבן פה ופרש לבן פה, פרש שחור פה ופרש שחור פה, והוא ממש ביקש, תראו את האלגוריתם, שדרכו אתם יכולים להחליף את המיקום של הפרשים, שיהיה כאילו פה לבן ופה לבן, ופה שחור ופה שחור. אז כאילו, וזה היה מאוד לא דומה לשנים קודמות. אז הוא יכול לבוא אליכם כאילו פתאום במשהו איזה חדש, במשהו שהוא לא עשה קודם, אבל בגדול רוב השאלות במבחנים שלו הם כן מהסגנון הזה, ומהסגנון, כמו שאמרתי פה, ב-LTL, ויכול להיות ש-BDD הוא יעשה את זה, למרות שהוא לא אוהב לשאול על BDD, אבל אם ישאל על BDD זה יכול להיות משהו בסגנון הזה פשוט וזהו. המאגר של המבחנים שלך זה מהדרייב, או שלך יש עוד מאגר? אני לדעתי, אם אני זוכר נכון, השתמשתי בדרייב. אם אין את המבחנים של השנה שלנו, אז אני יכול להעלות את שלי, כאילו את הפתרון שלי. אני לא יודע אם הטופס עוד נמצא אצלי, אבל את הפתרון לפחות. ענינו על הטופס לדעתי, אז אמור להיות גם בסדר. קיצור, אם אין לכם את של 2019, אז אני אעלה את שלי. זה גם, זה סבבה. תודה. טוב, אז אני מניח שאין עוד שאלות. או שיש. יש לכם גם כאילו שאלה כללית על המבחן או משהו כזה. על משהו. מה הוא עשה איתכם היום, אגב? אני אעצור את ההרצאה, את ההקלטה. הוא עשה את הסינתזה. התחיל את זה. כן. הוא עבר איתכם על הגדרות, כאילו? כן, הוא אמר לנו על ה-System ו-Environment, והוא הגדיר את הגרף, Game Graph הזה. סבבה, אוקיי, אז כאילו עוד איזה הרצאה 2 הוא יסיים את החומר שעשה בשנים קודמות, לדעתי. זה רק אם אתם רוצים לדעת. ואז אחרי זה הוא אמר לי שיש לו משהו מתוכנן עבורכם, זה לא שהוא יפסיק לגמרי את ההרצאות, יש לו איזה כמה דברים. זהו, אבל הוא יגדיל את החומר, או שזה יהיה יותר להעשרה, משם והלאה? אז אני לא כזה יודע. הוא כאילו, אנחנו עוד ידון איתי על זה, אבל זה לא סופי, כרגע. הבנתי. טוב, אז אני אעצור את ההקלטה. להתראות. שבוע טוב. תודה רבה, עדן. ביי, תודה. תודה רבה, עדן.